שלום, כאן עדית עם תקשורת צלולה, ובהמשך לסרט הקודם שלנו אנחנו רוצים לדבר היום על לדבר מתוך הכאן ועכשיו ולהבחין בין מה האמת ומה לא האמת. אני מאוד מתחברת לאמירה שאומרת שהאמת זה מה שאנחנו מרגישים. זאת אומרת, זה שאני מרגישה עכשיו כעס או צער או עלבון או בושה, זאת האמת, אף אחד לא יכול להתווכח איתי על זה, זה מה שאני מרגישה. אבל זה שאת העלבת אותי, או אתה הצבנת אותי, או את השפלת אותי, האם זאת האמת? או האם זאת הפרשנות שלי לגבי מה שקורה? אוקיי, אז אחד הצעדים הראשונים בתקשורת הצלולה, זה לשים לב למה קורה באמת, ולמה קורה בתוך הראש שלי. משפטים שאנחנו נורא אוהבים להגיד, כמו, אני מרגישה שלא אכפת לך ממני, אני מרגישה שאתה לא מקשיב לי, אני מרגישה שאתה כועס עליי, כל מיני כאלה, שזה, אין דבר כזה, זה לא אני מרגישה שלא אכפת לך ממני, זה אני חושבת שלא אכפת לך ממני. אז אחד המהלכים הראשונים והמשמעותיים בתהליך הזה של תקשורת צלולה, זה להתחיל להבחין בין מה שבאמת קורה, ובין מה שאני מספרת לעצמי. ולהתחיל להבחין במשפטים שאנחנו אומרים אחד לשני מהסוג של אני מרגישה שאתה לא מקשיב לי, או אני מרגישה שלא אכפת לך ממני, או אני מרגישה שאת חושבת עליי כל מיני דברים. זה לא מה שאני מרגישה. אני מרגישה עלבון. אבל אני מרגישה את העלבון כתוצאה מסיפור שאני מספרת לעצמי על משהו שאת עשית. אז מה שאנחנו רוצים זה להתחיל להבחין שכשאת עומדת עם הידיים על המותניים, אז אני מספרת לעצמי שאת בטח הולכת לנזוף בי. או כשאתה פוזל לעבר העיתון בזמן שאני מדברת אליך, אז אני מספרת לעצמי שבטח אתה לא רוצה לשמוע אותי ואתה כבר מחכה לרגע שתוכל להתחיל לקרוא עיתון. ההבחנה הזאת בין מה שאני מבחינה בו לבין מה שאני מספרת לעצמי היא מאוד מאוד משמעותית. כי מה שקורה לנו בדרך כלל זה שזה מתערבב לנו. ואז לכל סיטואציה, כל מיני דברים שאנשים עושים מעוררים בנו, בעיקר כל מיני זיכרונות ישנים. מפעם שלא הקשיבו לנו, מפעם שלא היה אכפת מאיתנו, מפעם שנזפו בנו. והתוצאה היא שאנחנו מביאים, מייבאים את כל הרגשות שהרגשנו פעם, או יותר נכון לא הרגשנו פעם, כל הרגשות שאגרנו והכבנו וניסינו להדחיק וניסינו לדחוף לכל מיני פינות בגוף שלנו כדי לא להרגיש אותם, ברגע שקורה משהו, זה כמו המשחק הזה שהיה כשהיינו ילדים, לשים דף נייר, לשים מעליו פירורים של ברזל, ולהעביר מלמטה מגנט, והמגנט היה גורם לפירורים של הברזל לזוז. בעצם מה שקורה בחוץ הוא איזשהו סוג של טריגר שמתחיל להפעיל את מה שקורה בפנים וגורם לנו להגיב לבן אדם שמולנו, לא מתוך מה שהוא עשה או אמר עכשיו, אלא מתוך מה שאני קוראת כל התנ"ך ואשתו, מתוך כל מה שפגעו בנו, העליבו אותנו, הרגיזו אותנו, התביישנו, הרגשנו אשמים וכו' וכו' וכו'. אז הצעד הראשון פה זה ממש ממש לשים לב לשני דברים. א', האם זה באמת משהו שאני מרגישה או זה משהו שאני חושבת על השני? ב', מה קורה עכשיו ומה אני מספרת לעצמי על מה שקורה עכשיו? ברגע שאני מתחילה להבחין בזה, הרבה מאוד מהמתח, הרבה מאוד מהכעס, הרבה מאוד מהעלבונות, הרבה מאוד מהקונפליקטים מתחילים להתפוגג. מפני שאני מבינה שהרבה מאוד מהמחשבות האלה והרשמים האלה שאני קולטת מבחוץ, כאילו תוקפים אותי, כאילו לא מתייחסים אליי יפה, כאילו מאשימים אותי, כאילו פוגעים לי, הם בעצם משהו שאני מייבאת אותו מאיזשהו מקום. ובעצם מה שקורה בחוץ הוא מאוד מאוד פשוט. אז זה מה שאני רוצה להזמין אתכם לעשות בימים הקרובים. פשוט לשים לב לאינטראקציות שלכם, לשים לב לרגעים שאתם מתכווצים, נעלבים, מתבאסים, מתעצבנים, לא יודעת מה, מרגישים משהו לא רצוי. לשים לב מה קרה, ולשים לב מה אתם מספרים לעצמכם על מה שקרה, וממש ממש לשים לב להבדל הזה. אני אולי אעביר אותו טיפה יותר, כי אני לא בטוחה שהוא לגמרי ברור. כשאתה ביקשת ממני להוריד את הלחץ שלי מהשולחן, אז אני נעלבתי כי חשבתי שאתה מנסה להגיד לי מה לעשות. כשאתה אמרת לי שאתה תעזור לי, אז אני סיפרתי לעצמי שאתה לא סומך עליי שאני יכולה לבד. כשאת אמרת לי שאת לא יכולה היום אחרי הצהריים ואין לך זמן, אז אני סיפרתי לעצמי שלא אכפת לך ממני ואת לא רוצה להיות איתי. ממש זאת ההבחנה. מה קרה?
ברמת הכאילו עובדות נקיות, ומה סיפרתי לעצמי על זה וכתוצאה מזה מה הרגשתי. ממש תיקחו את זה בתור עבודת תצפית כזאת, שימו לב לעצמכם בכל מיני הזדמנויות. אל תעשו עם זה כרגע כלום, רק תשימו לב לכמה פעמים אנחנו מספרים לעצמנו סיפורים על מה שקורה באמת. אז אני מאחל לכם שיהיה לכם מעניין, ואנחנו נתראה בסרטון הבא, שבו נדבר על שאלת המיליון דולר, האם אנחנו מתקשרים כדי להתחבר או כדי לשלוט. אז להתראות בסרטון הבא.